רבותיי, עכשיו זה זמן קריטי. כל אחד מבין את זה, מישהו מבין את זה משוגע. זמן קריטי לעם ישראל. כל אחד נדרש, ממש נדרש, לצאת, להביא אנשים, לקרוא לאנשים, לעמוד על חומרת המצב. אדוני, אם לא עכשיו ומתי, עוד כמה שעות אתה לא תוכל לעשות כלום. אם לא עכשיו ומתי, לצאת לעזרת השם בגיבורים, כמו שכתוב בשירת דבורה. כל אחד חייב, לא יכול, אלא חייב להביא עוד אנשים לתרום, כל מי שיכול להביא. זה פיקוח נפש של עם ישראל. מי שלא מבין את זה הוא משוגע. זה פיקוח נפש גמור, כל אחד מבין את זה, כל צינוק מבין את זה. כל צינוק מבין את זה. אני גם פונה לכולם, אני פונה משהו לכולם. פונה לכולם, לא יוצא מהכלל. קטונתי מלפנות, אני פונה אדוני, כל מי שלא עושה את זה, הוא ממש לא תמד אמריך. יצא מהבית, כולם, לא יוצא מהכלל. אני לא מאמין אף אחד גדול שאומר לו ככה. לא מאמין. לא מאמין שאף אחד אומר לך. לא מאמין, אני לא מאמין, פשוט לא מאמין. זה מצב פיקוח נפש קריטי ביותר. צאו מהבית. לימוד תורה עכשיו נדחה מפני חילול השם. צאו מהבית. להביא אנשים, אפילו תפילה בציבור נדחית לפני זה עכשיו. במיוחד זה צריך להביא אנשים ולא יצאו לערבית בציבור, שיצא לך ככה. אפילו, זה נדחה. כדי מצווה עוברת של קידוש השם. וזה הדבר החמור ביותר בתורה. אין דבר חמור מזה, מי שחילל פעם את השם יכול קדש לשלוט את השם, זה דוחה את כל התורה. יזכו וימצאו וחזק ונתחזק, ואדמנו וברי אלוהינו, והשם יעשה הטוב בעינינו. תודה רבה יוסף, עוד איזה ברכה לכולם. ברכה לכולם, כל מי שעושה את זה כמובן מבורך, זכות הרבים תלויה בו. רב אם צריך לומר, הוא מתברך בזכות הרבים, הוא מתברך בקידוש השם, שזה המצווה הגדולה ביותר בתורה. שכר שלו אין סופי, מה שעשה יעשה, עצם הדבר שהוא רוצה, והוא עושה ומנסה לעשות, שכרו אין סופי. כמו שחילול השם זה עבירה חמורה ביותר שבתורה, מי שלא עושה את זה, מי שכן עושה את זה, זה המצווה החמורה, הקדושה ביותר, החמורה ביותר שבתורה, טובה ביותר שבתורה. אין קץ למתן שכרו שוב חזק ונתחזק בעד עמנו ואברי אלוהינו, והשם יעשה הישר בעיניו. אמן.